קשה מדי, אז הגוף הוא כאילו קשה לו להישאר בגובה הזה, אז הוא כאילו רוצה לקבוע. ואני מחזקה מדי, אז הוא אומר לרצות לעוף החוצה. אנחנו הולכים עכשיו, מה שנעשה זה למצוא את הטווח של התדירויות שהגוף יכול להיות בו. רגע, כאילו... זה מה שאני עושה, אם אתם זוכרים, עושים משהו דומה בחוקי ניוטון. אם אתה... אם אתה... אם אתה... מצאנו טווח של ערכים. אבל כשמציבים... טווח של זוויות, אני לא זוכר. עד שקודם כל נראה למערכת העל, נכון? ואז לפי זה... כן, זה גם. אם אתה תראו... כל המשחק הזה עם חיכוך סטטי, בעצם חיכוך סטטי יש לו ערך מקסימלי שזה גיומן, וגם יש לו שני כיוונים שהוא יכול לפעול, נכון? אז כל האפשרויות זה בטווח הזה בין חיכוך מקסימלי לפה וחיכוך מקסימלי לפה. אלה כל האפשרויות, זה כל הספקטרום שהוא יכול לעבוד בו. כל התדירויות שאני יכול לעבוד בו. מה שאנחנו נעשה עכשיו, אנחנו נבדוק איזה תדירות נותנת חיכוך מקסימלי לפה. אתם מבינים? אנחנו נבדוק איזה תדר נותן חיכוך מקסימלי לפה, ואחרי זה נבדוק איזה תדר ייתן חיכוך מקסימלי לפה. וזה טווח כל התדרים שהגוף יכול להסתדר בגובה הזה. תדרים אחרים, הוא לא יהיה שם. אתה עושה את זה ועוד איך פחות איך, נכון? כן, אנחנו נעשה, תראו, נעשה את זה. טוב, אז הפעם אני אשנה קצת את הנתונים, אוקיי? אלפא נתון, אומגה לא נתון עכשיו, למה? כי שינינו את השאלה, אנחנו שואלים עכשיו מה טווח התדירויות שהוא יכול לנוע, נכון? אומגה זה תדר. אם יודעים את אומגה יודעים את F, אתם זוכרים, נכון? באותו דבר. אז הפעם במקום זה, אנחנו ניתן לכם את H נגיד. אוקיי? אנחנו אומרים לכם באיזה גובה ניתנו את המסה, התחלנו לסובב, אנחנו רוצים לדעת באיזה תדירויות אפשר לסובב אותה כך שהיא תישאר יציבה. נכון? מי הוא נתון וצריך למצוא את טווח התדרים. אתם רוצים טווח התדרים, איפה אומגה? אותו דבר, נכון? כי אומגה זה שני פאי F. זה פשוט פי שני פאי. אתם רוצים לעשות F או אומגה? בכל זאת. יאללה, F. החיכוך הסטטי הוא למעלה, בסדר? חיכוך סטטי לפה. F סטטי. תרשים פחות עשינו. רגע, זה אומר שזה ככה או שאנחנו בודקים את זה עכשיו? אנחנו, בעצם, יש שתי אפשרויות, שהחיכוך הוא לפה או לפה, ולכל אפשרות אנחנו נבדוק את המקרה הקיצוני, שהחיכוך שווה מיו אין. נכון? שזה המקרה הכי קיצוני. נכון? רגע, אז עדיין אתה לא... הנה, אני אומר, בואו נתחיל. לא, אז אנחנו בודקים את שני המקרים. אנחנו נעשה את זה. ומה נכון? אין נכון, זה תלוי בתדירות. לכן אנחנו ככה נמצא את כל הדברים. אבל אפשר להשוות את ה-MG. נכון, אנחנו, יהיה לנו חיכוך סטטי גם במשנה. וזה לא כיף ככה עם כל הקורסים עושים. אני מסכים שזה לא כיף, אבל זה לא מציאות, יש מצבים כאלה. אחרי זה, בואו נגיד עכשיו את ה-F-סטטי. יאללה, בואו נפרק את ה-F-סטטי לרכיבים. מה הרכיב פה? אין קורס. צריך זווית פה. אין סינוס. צריך קודם זווית, נכון? אז זה יכול להיות... מי פה אלפא? תתעלמו מהקו האדום הזה, כן? איפה האלפא? זה אין סינוס, כאילו. הקו הזה אנחנו קוראים איתו. אלפא. רגע. האם זאת אלפא או זאת? לא, זה 90 מינוס אלפא. תמיד שם זה 90 זאת? לא. זאת? לא. רגע. מה אמרת? כמו שאתה הולך נענה. ה-N וה-F. דרך אחרת, כלומר שזאת וזאת הן זוויות מתאימות. אתם רואים, יש פה מקבילים, זה חותך. נכון? אז כן, מה שקורה שם? אני אמרתי שהזווית בין ה-F שזאת 90 פלוס F. 90 פלוס F. לא, שאלים זאת 90 פלוס F, זה לא אומר לא. אוקיי, אז זאת היא אלפא. בסדר? מאה אחוז? כן, מה הרכיב פה? MG קוס אלפא. MG סינוס. לא, MG קוס. F סטטי. אז יש לנו F, S, קוס, אלפא, ולפה
אין לי שואלים בכלל את מה? אוקיי, אני רק רוצה לעשות סדר, כי הציור קצת מבולגן. אתם מבינים את הרכיבים פה? M, יש לו לפה קוסינוס ולפה סינוס, אוקיי? F סטטי יש לו לפה קוסינוס ולכאן סינוס. ואין ג'יורמה. אלה הכוחות שם. אוקיי. משוואה בציר X, מה היא תהיה? אז יש לך ציר X, N קוס אלפא פחות F סינוס אלפא של MA. אז N קוס אלפא פחות F סינוס אלפא סינוס אלפא. נכון? ופה יש לך, ובציור יש לך את החוק של ניוטון הראשון. נכון. פה עוד שקול הכוחות באפס. אז בעצם הכוחות לשם שווים ל-MG, נכון? יש לנו F סטטי קוסינוס אלפא ועוד N סינוס אלפא שווה ל-MG, נכון? תראו איזה יופי. אוקיי, תודה. עכשיו אני יודע, תעביר את ה-F סינוס צד. למה לא? כי ככה מוכרים לשמוע את ה... F, נצמצם, כלומר נצמצם את ה-F ולהפוך את זה לטן. טן? לא, בוא נעשה את זה אחרת, אוקיי? הרעיון הוא לקחת את F סטטי בתור מיו N, אוקיי? אנחנו בודקים את המטרה עצמי, איזה תדירות, המטרה שלנו למצוא איזה תדירות תגרום לחיכוך להגיע לערך מסוים, לחיכוך המקסימלי. נכון? ואז עוד סף כמה. אני חושב שאנחנו נפתר את הדוגמה הזאת עם מספרים, אוקיי? שיהיה קצת פחות כבד. בסדר? כן. אבל לפני אלפא נוספת לך. אז אלפא... כן, נציג בסוף את המספר. אלפא היא תהיה 30 מעלות, H נגיד הוא 0.1 מטר, ומיו נגיד הוא 0.2. בסדר? אוקיי. אז הפואנטה היא כזאת, אנחנו יכולים להציב במקום F סטטי מיו N, נכון? ואז ה-M יצטמצם. ואז ה-M יצטמצם. בלי M, נכון? אתם מבינים מה קורה פה? אני יכול להצטמצם. יש שאלה? אני יכול להתרגל את הרמחה להצטמצם. מה יצטמצם? לא, אבל אני רוצה ש... לא סתם לצמצם את ה-M ושיישאר לי אסטטי ו-M. כי אם אתה מעביר את זה לפה, אז יישאר לך M. אני רוצה שהכל יצטמצם. אוקיי, אז אתם מבינים את הרעיון? זו המשוואה השלישית. יש לנו ציר X, ציר Y, וגם החיכוך צריך להיות מקסימלי. אנחנו רוצים לראות איזה תדירות לגרום לחיכוך הכי חזק שאפשר לגרום, כך שמעבר לתדירות הזאת, הגוף לא מתנתק, מתחיל לזוז. הוא לא נשאר בגובה הזה, הוא לא נשאר רציף שם. יש שאלות? כל קורה? אוקיי, אז אתה להציב עכשיו? אז עכשיו אנחנו נציב, זו מערכת המשוואות שלנו. עכשיו בו זמני, בואו נציב ב-AR, את מה? אומגה בריבוע. ובו זמנים בואו נציג באומגה את מה? שני ב-F. אני רוצה למצוא את הטווח תדרים של F. בסדר? אתה בסדר בזה שאני עושה את כל מיוחד? כן, יאללה. אז N, קוס אלפא. פחות מיו N, סינוס אלפא. פחות מיו N, פה הצבנו מיו N, סינוס אלפא. שווה M, שני ב-F. M. אומגה בריבוע, אבל באומגה שמים את זה. שני פאי אף אר. וזה בריבוע. שני פאי אף אר בריבוע. אומגה בריבוע, אז זה ארבע פאי בריבוע, אף בריבוע. כמו קודם, אתם חושבים שהיה לנו את ארבע פאי בריבוע? זה קורה הרבה לשאלות. אז יודעים מה אני אעשה את זה מסודר? שני פאי אף בריבוע, זה אומגה בריבוע, כפול אר. בסדר? זו המשוואה הראשונה, המשוואה השנייה זה מי או אין? קוס אלפא. קוס אלפא. ועוד אין. סין. המשוואה הזאת. רק הצד שלא מעניין לי. זה שווה NG. רואים את המשוואה? עכשיו, מה תהיה התוכנית פעולה פה? אנחנו נוציא N גורם משותף, מפה ומפה, ואז בחילוק הוא יצטמצם, N, ו-N יצטמצם, כרגיל, חלוקת משוואות זה לא נורא,
ואז מה יהיה לנו? יהיה לנו ביטוי שיכיל את F, ופה יהיה אלפות ומיום, אבל אלפות ומיום נתונים, זה מספר, נכון? ויש כמה שאתה? זהו. מה לא יש כמה שאתה? ב-H. ב-H, רגע. עכשיו, ה-R לא ידוע. ופה ה-H כנס. אוקיי, זה הטריגו האורחים הזה. יש לנו אורך שלא ידוע לנו, ונתנו לנו אורך אחר. ונתנו לנו את הזווית, אז אפשר למצוא איתם. וזהו, זו התוכנית פעולה. אתם מבינים את לאן התוכנית הזו הולך? כל פעם זה חוזר. השיטה היא די דומה כל הזמן. אתה רושם את המשוואות. ואז אתה מצמצם בדרך כלל מתחילה המשוואה. כאילו, כל פעם צריך לעשות את הטריגו האורחים הזה? הטריגו האורחים מאוד חשוב, כי יש פה אורך שהוא מופיע במשוואות, אבל הוא לא נתון. אז אתה חייב לעשות, להשתמש באורך שאין נתון, כדי להביא אותה. אז יאללה, מה יוצא? אני אגיד לך מה יוצא? במספר בזאת? לא, אז עוד במספר. אני רוצה שיהיו גם את הדרך. אז יש כאן, אני מוציא באור משותף, אוקיי? נעשה את זה מהר ראשון. מינוס, סינוס, אלפא. פה מוציא גם באור משותף. קוס, אלפא. פה יש מינוס, נכון? מינוס, אלפא. ועוד סינוס אלפא. זה עושה בסוף כאילו. זה עושה באמת. פה יש M, אני כותב עכשיו R בפאי בריבוע, F בריבוע, בסדר? בואו נציג פה במקום R את הביטוי שלו עם H. איזה נקודה אחד... אז בואו נסתכל על המשולש הזה. איזה נקודה אחד? בואו נעשה מוקיר. מה הקשר בין R ל-H? תאמיץ, נכון? ראינו את זה גם. R חלקי H, זה תאמיץ אלפא. אז זה 0.005. אז R שווה, אז זהו, בין מספרים. אז R זה תאמין H תאמין סלפה. מציב, יוצא לנו H תאמין סלפה. בסדר? ופה יש NG. עכשיו הגענו לרגע האמת, אפשר לחלק משוואות. יאללה. אני אעשה את זה פה. מה יצא לנו? יורד לך N. אנחנו נעשה זה חלקי זה, כי אנחנו רוצים לבודד את F. אז כדאי שהוא יהיה במונה שזה יותר נוח. בסדר? אז מה יוצא? יוצא לך קוס אלפא פחות סינוס אלפא. חלקי מיום. שמי יוצא? איפה מיום? מיום סינוס אלפא. חלקי קוס, מיום קוס אלפא ועוד סינוס אלפא. מיום קוס אלפא ועוד סינוס אלפא. שווה... זה מספר. אלפא ומיום נתונים. משהו פה ארבע, שווה ארבע פאי בריבוע, איפה בריבוע? ארבע פאי בריבוע, אני אשאיר את האף הסוף. ארבע פאי בריבוע. H, תאמין סלפא, חלקי G, נכון? נכון? שום G במחנה. כן, חלקי עשר. כפול, אני שם את האף בריבוע פה בצד, בסדר? היה כל נתון בצד איפה בריבוע. איפה בריבוע זה נעלם, זאת? כשמבודדים, אז איך מבודדים? נעלה את ה-G לפה, נוריד את הדבר הזה למכנה. כן, זה מה זה כבר יקרה. אם אנחנו עושים את הביטוי כפול המונה. אז בקיצור זה יצא דבר כזה, G. זה יצא דבר. קוס אלפא. מיוס מיוס אלפא. כפול ארבע פאי עם H. כן. ארבע פאי עם הריבוע H תאמינס אלפא. מיום. קוס אלפא. בגלל זה אמרתי שזה יוצא ארבע. זה יוצא ארבע. וזה F בריבוע, נכון? אז F זה שורש של כל המפלצת הזאת. וזהו, זה F. בגלל זה, אז אתה אמרת שזה יוצא ארבע יפה. מה פתאום? אתה אמרתי שזה יוצא יפה. אמרת? זה תרגילים הכי מגיעים, שיש לך חיכוך ב-N, ואז המשוואות, יש פה מינוס ופלוס. למה שזה יצא? יש וידאו לבדוק. יאללה, בוא נבדוק. כן. הלו, התכוונתי שהצמצום יפה, ה-N הולכים. לא, אז אני כבר הייתי כאן, אני כבר הייתי פה. אבל המשוואה עדיין, בגלל המינוסים, אז תהיה מגיעה. אוקיי, אז קיצר, קיבלנו פה F. מישהו הציב מה שבוע לא אמרנו. חגי ניסן לא עולה. יש ארבע שנייה, זה לא בעיה. אבל... יצא איזשהו מספר. מישהו רוצה שיחשב ותגידו לנו. בכל מקרה, המספר הזה, זה ערך של התדירות, שמה יעשה? סיבוב אחד. לא, שהוא...
שהוא יעלה ואז יישאר לו מקום בדבר הזה. כאילו, זה ערך של התדירות שיאפשר לו לנוע פה במישור הזה, כך שה... האפסטטי הוא לנגון, למעלה, הוא לא מקסימל. זה הנגמל. מה? אז זה החיכוך הנגמל או המקסימל? זה לא חיכוך, זה תדירות. כאילו, זה התדירות המקסימלית שלו תהיה פה. זה התדירות שמסובב אותו, כך שהוא עומד לפה לפה, אבל ההפסד הוא על סף מה, הוא מחזיק אותו. הוא על הערך הכי גבולי. רגע, אבל כמה שזה יותר מהר, ככה זה יהיה יותר רחוק מליפה אותו. כאילו כמה שזה יותר לאט, ככה יהיה יותר רחוק. אז הוא רוצה ליפול אותו. הוא רוצה ליפול יותר. בואו נציג, תציג. כן, כי זה... עשיתי אותן פעולות בדיוק, כמו שפשוט עשיתי.